לא משנה אם את מחליפה לחלב סויה, או לחלב שקדים, או למשקה שיבולת שועל, זה לא משנה. מה שאת עושה לא נכון זה שאת שותה את הקפה שלך בין הארוחות ומורחת אותו למשך שעות. עוד קפה ועוד קפה, או אותה כוס קפה למשך שעה-שעתיים. זה גורם לאינסולין בגוף שלך לעלות, ובגלל זה את לא רואה תוצאות על המשקל. יש טיפים, כשהם לפעמים, מה זה טיפים קטנים? אבל הם עוזרים לראות תוצאה שאת לא תאמיני. במיוחד אם את בגיל המעבר, במיוחד אם את חובה שינויים הורמונליים, דברים כמו המצב רוח הירוד, שאפשר ממש מהר לעזור לך להעלות אותו. דברים כמו הנפיחות בבטן, שאפשר ממש מהר להיפטר מזה. העייפות הזאת, את פשוט אוכלת לא נכון. את אוכלת מהדברים הלא נכונים. תיכנסי להדרכה שלי, הכנתי לך הדרכה מלאה. היא נמצאת בתוך הפרופיל שלי, מתחת לתמונת הפרופיל. יש לינק, תיכנסי לשם, הדרכה חינם של שעה שבה אני מסבירה לך מה לעשות, איזה שינויים קטנים כדאי לך לעשות כדי לראות תוצאות טובות על המשקל. אני מחכה לך שם, נתראה.